הבאה. המון סטודנטים עושים את זה. זה היה אור פנחסי ורעיונותיו לכסף בקיץ. תודה רבה לך על הדברים האלה. שמחה. ומי שלא נוסע, אולי הוא מתחתן. לאחרונה אנחנו עדים, לפחות המתחתנים שבינינו, עדים לתופעה שבה בא לאולם האירועים, לכאורה ממליץ לכם על בחירת תקליטן כזה או אחר לאירוע, ואז מסתבר שהמניעים שעומדים מאחורי זה הם לא בהכרח תמימים ולא תמיד רואים את טובתכם בראש סדר העדיפויות. נמצא איתי כאן אביב דורון, שהוא גם תקליטן, הוא גם חבר במועצת איגוד התקליטנים הישראלי. ספר לי על התופעה הזאת. מדובר בתופעה שמאותה תופעה שולית, נכון לי לפני 15 שנה בערך, הפכה להיות תופעה רחבת היקף, מכיוון שהיא למעשה משלבת בתוכה המון אינטרסים כלכליים, שבראש ובראשונה האינטרס הוא של בעלי הגנים, כן. חצרות, בעלי אתרי אירועים למעשה. זה נורא מזכיר את מה שעושים עם חברות הקייטרינג, כי מגיע זוג לאיזשהו מקום, המון פעמים יגידו לו, פה אתה יכול לבחור או את זה או את זה. נכון מאוד. אז תופעה למעשה התרחבה מהספקים הגדולים ביותר מהבחינה הפיננסית, שזה חברות הקייטרינג, חברות הבר למיניהם, ועברה לתקליטנים, שאת המאבק הזה אנחנו מנהלים, צלמים, מפיקים, מעצבים, כן. ועוד כל הנדבכים. מה שמשאיר מעט מאוד מקום לתקליטנים שלא הצליחו לקשור את עצמם בחוזה לגן אירועים מסוים. מצד אחד, מצד שני מדובר כאן בפגיעה כלל ענפית בכושר התחרות של הענף. מהסיבה הפשוטה שמדובר בתקליטנים שמצד אחד אומרים לעצמם, אנחנו חייבים לעבוד. וכתוצאה מכך אנחנו חייבים לקשור את עצמנו לאותו גן אירועים. ולהיקשר בחוזה שהוא למעשה חוזה מאוד כובל. כי מצד אחד אתה יודע שאתה תקבל את לחם חוקך בזמן. אתה תקבל עבודות, ימליצו עליך, דרך הגן, דרך אתר האירועים, אתר הסמכות. מצד שני, אתה צריך להשאיר שם הרבה כסף. הרבה כסף. כשאני מדבר על הרבה כסף, מדובר בסכומים שנעים בין מאות שקלים לבין אפילו מספר בודד של אלפים פר אירוע. והסכום הזה... שזה כמה אחוזים מהשכר שלך? זאת אומרת, אם היית... כמה משלמים היום לדי-ג'יי? תקליטן בעונה, שזה מדובר בעונת הקיץ, מאזור ספירת העומר ועד אזור סוף החגים. כן. הערכת מחיר ממוצעת היא בין 5,000 ל-7,000 שקלים, כולל מע"מ בדרך כלל. ואם אתה קושר את עצמך לגן אירועים, יכול להיות שאתה תרוויח רק 2,000 שקלים על האירוע הזה? בהחלט כן. זה מגיע לסביבות ה-40% מהעלות הכוללת של העסקה לתקליטן. זאת אומרת, אלו הסכומים שלמעשה התקליטן יצטרך בסופו של דבר להיפרד מהם לטובת אותו בעל אתר אירועים או אתר שמחות שאיתו הוא נמצא בהסכם. אז מה צריך לעשות זוג שרוצה לבחור תקליטן לפני חתונה? דבר ראשון, להבין שאין שום דבר מובן מאליו בתחום הזה ולא חייבים לבחור משום רשימת מומלצים. ולהגיד לבעל גן האירועים, אנחנו רוצים את הדי-ג'יי שלנו, אם לא תוותר לנו על הדי-ג'יי, אנחנו לא ניקח את הגן שלך. נכון מאוד. העניין הוא שלזוגות כנראה אין מספיק ביטחון לומר את המילים הללו, מהסיבה הפשוטה שמציגים להם מצג שהוא לכאורה מאוד אופטימי. אומרים להם, חבר'ה, יש פה חבר'ה מצוינים ברשימת המומלצים שלנו, חבר'ה אחד, אנחנו חותמים עליהם באופן אישי, הם עבדו פה, הם עובדים פה, לכאורה ההסכם הזה הוא הסכם של זה נהנה וזה לא חסר, כולם מרוויחים למעשה. כן. למרות שאת האמת המלאה הם לא יודעים, הנתונים שמוצגים כאן מוצגים בצורה חלקית, ולמעשה ולכאורה מקבלים לא תמיד את המוצר שאותו רוצים. תקליטן שזה אומן, שאת אמורה להיקשר עליו בסוג של כימיה מסוימת. התרשמת ממנו באירוע, התרשמת ממנו מיכולת ההבנה שלו במוזיקה, מההתנהלות שלו, מהדיבור שלו, מהסגנון שלו, והחלטת, זה הספק שאני רוצה לחתונה. ועם השם הזה את מגיעה לבעל אתר הסמכות, ובעל אתר הסמכות אומר לך, יקירתי, כאן עובדים רק רשימת המומלצים. אם לא תיקחי מרשימת המומלצים, את תצטרכי לשלם קנס מסוים. אמנם זה לא תמיד מוצג במילים הללו, אבל למעשה, ממה שיוצא בסופו של יום, העסקה מתייקרת ללקוחות בסביבות 2,000 שקלים, 3,000 שקלים, לעתים אפילו יותר. כן. כשמדובר בכך שמי שמממן את כל התענוגות האלה, זה אך ורק הלקוחות הסופיים. זה בדיוק הכוח הצרכני שאנחנו מדברים עליו כל הזמן. הרי יש כזאת תחרות בין גני האירועים. כולם רוצים שיבואו אליהם, ותמיד באותו אזור יש לפחות 3 או 4 גני אירועים שאתה יכול לשחק איתם. נכון מאוד. מספיק שקצת תעמוד על הזכויות שלך, ולפעמים תרוויח אלפי שקלים. נכון מאוד. ויתרה מכך, הרבה זוגות לא מבינים את הכוח העצום הזה שטמון בידיהם. בסופו של יום, וצריך להבין את זה, בסופו של יום, הלקוחות הם אלה שמשלמים על הכל.
ושלא יחפשו שיש ארוחות חינם, שאם לוקחים תקליטן מרשימת מומלצים, אז ההגברה ניתנת בחינם. ואפשר לנתח את העסקאות האלה השכם והערב, אפשר לנתח את זה בכל גן אירועים, מכיוון שהסיפור הזה הפך להיות אינטרס כלכלי ממונף מאוד, של הרבה מאוד גני אירועים שקלטו, יש כאן פוטנציאל לעשות מאות אלפי שקלים בשנה. מדובר, לצורך העניין, בעלות של בין 15 ל-20 אלף שקלים מעמלות מכל אירוע, מכל הספקים. אנחנו צריכים לסיים, אבל שיר החתונה הנפוץ ביותר היום, בקיץ הקרוב? שיר החתונה הנפוץ ביותר בקיץ הקרוב, הייתי מנתח את זה להמון ז'אנרים, להמון סגנונות. אם אנחנו במוזיקה ישראלית, כמובן שהז'אנר המזרחי כאן שולט. אז מה יקחו? את אשתי, יש שיר כזה. את אשתי? כן. לא מכירה. אני חושב שכל הזמרים בז'אנר כאן מתחרים איפשהו על שיר השנה, אבל לא תהיה בעיה לבחור. שיר החתונה האולטימטיבי, אני יכול להציע לך, אם זה היה פעם בשנות ה-70 גלוריה גיינור, I will survive, ואחר כך Can't take my eyes of you. I will survive. will survive. אלה המפוקחים שיודעים מה צפוי להם. אלו המפוקחים. אנחנו רואים הרבה מאוד טרנדים. הרבה מאוד טרנדים. אני לא הייתי שם את האצבע על שיר מסוים. אני פעם אחת שמעתי שיר בחתונה, היה Please release me, let me go, because I don't love you anymore. והסתכלתי בחתונה ואמרתי לעצמי, מותק, הם הולכים להתגרש אלה. וזה באמת... ואז פתחת במפה. לא פתחתי, הספיק לי השיר לדעת. והם באמת התגרשו אחרי כמה שנים. בכל זאת, אחרי הפרסומות, אנחנו נפתח בכמה מפות שהכין גיא מטרסו לאלה שביקשו לדבר איתו. פרסומות והצופים שלנו עולים